חשוב להקפיד שהחלונות יהיו סגורים כדי להימנע מרעש מבחוץ. וילונות מוסטים כדי שרמת האור בחוץ לא תשפיע על איכות הצילום. למשל בצילום בשעות הערב, תוך כדי שהשמש שוקעת אפשר לראות שהצבעים על הלוח משתנים ועדיף להימנע מזה. קיימת עדיפות לצילום בכיתה שבה יש תקרה אקוסטית ושטיח כדי שיבלמו את הכל ולא יהיה הד. במידה ואתם מעבירים שיעורי מצגת, אז כמו שאמרתי, 1. ודאו שהתדר של המקרן תואם את התדר של המצלמה. שתיים, ודאו שאתם מצלמים מזווית עליונה, ושלוש, תשתמשו במסך גלילה. בנוסף, אל תכבו את כל האורות בכיתה, תשאירו לפחות את החלק האחורי. מקרנים טובים אמורים לעשות את העבודה גם בכיתה מוארת. תעשו כמובן ניסיונות לפני, כדי לראות איפה אתם מקבלים את התמונה האידיאלית שבה המרצה לא נבלע בתחושך ועדיין רואים את השקופיות בצורה ברורה. אני ממליץ לכם במקביל לעשות גם צילום מסך של המחשב, כדי שבמידה והמצגת יוצאת טיפה מטושטשת, תמיד יהיה לכם את זה כגיבוי. בסופו של דבר המטרה שלנו היא ליצור סרטון שאותו אנחנו נוכל להעלות לשרת וידאו, ומשם לשדר את זה לכל העולם. אז הנה כמה מילים על עריכה. ככל שאיכות הסרטון הסופי גבוהה יותר, כך הקובץ יהיה גדול יותר. אין עם זה בעיה, אבל קחו בחשבון שקובץ גדול מדי, יכול לגרום להשהיות בזמן הצפייה. עורך מקצועי אמור להגיע לאיזון שבין איכות הצפייה וגודל הקובץ. אותו קובץ סופי בסופו של דבר אמור להגיע לשרת האחסון ושידור הווידאו, כמו יוטיוב ווימאו או אחרים. חשוב שתתאימו את האיכות של הקובץ לשרת בהתאם לעלויות ולנפח האחסון שרכשתם. זהו לבינתיים חבר'ה, אני מקווה שלמדתם משהו ושהצלחתי לחסוך לכם כמה טעויות שאולי הייתם עושים אם לא הווידאו הזה. אתם כמובן מוזמנים לפנות אלינו ולשאול, תמיד יש לנו עוד משהו להציע. בינתיים, שיהיה לכם בהצלחה.